ואז אמרתי, איפה אלוהים במקום שלי? ואז שני הדברים האלה ביחד אמרו, רגע, אני חושב שיש 3 מצבי יסוד, 3 אקסיומות אפשריות, או שיש אלוהים, או שאין אלוהים, או שאולי יש, אולי אין. ושאלתי את עצמי איפה אני נמצא. אמרתי, אני נמצא למקום של האולי. ואז אמרתי, רגע, אבל זה בינארי, זה או שיש, או שאין, אין באמת אולי. ואז אין קרקע שנמצא עליה בכלל. למה אין אולי? למה אין אולי? זאת אומרת, יכול להיות שיש ואין לי תפיסה בזה, וההוכחה בוא תבוא, באחרית הימים. אז אמרתי, אלוהים בעיניי זה בורא עולם אז, עוד לא היה המקום של התורה, ולא היה המקום שאולי אין לו רצון, עוד לאחרות בהמשך. וקודם כל, במקום של בורא עולם, יש או אין. כי חלכת עליה תפיסה אבולוציונית, זה ככה בטבעיותה. ואז אמרתי, טוב, נגדיר קריטריונים להכרעה. 4 קריטריונים הגדרתי, ואז לפי אמרתי, איך זה יראה פה, איך זה יראה כאן, וגם המקום שנמצא בו, יש או אין, הוא גם מקום עם תולדות, הוא לא מקום שהוא נקי מתולדות. כל התפיסה... זאת אומרת, ברגע שתחליט, יש לזה השלכות.